מה קרה לה, מאמי? תיקח אותה את הקרציות. זוזי. אני אגיד את הסורגיות ואני אחרי הגרסה הסופית. לא, פעת כזל מטומטמת. את כלבה היפראקטיבית. יו, סכנה. רוצה לך לשתות מים קצת? כן, לשתות מים? תרד אשתי מים. מה? תרד אשתי מים. מה קרה? תרד אשתי מים. לכי, לכי. איפה מים? תרד אשתי. מה קרה? לא סיימנו? כן. לא סיימנו? אה. מה קרה? מה? מה קרה? מה? לא פה. איפה מים? לכת שתי מים. נו, לכי. נו, זה נה.